כשאנחנו עולים שלב ולומדים איך להשתמש בפלאש לא על המצלמה שלנו, אנחנו פותחים בפנינו עולם שלם של אפשרויות יוצאות מגדר הרגיל. בין אם זה צילומי אנשים, ובין אם זה צילומי אוכל, ובין אם זה צילומים שהם בווייב מאוד מאוד שמח ומלא באור, ובין אם זה צילומים שהם מאוד מאוד חשוכות ומלאות בדרמה. הפלאש, ברגע שהוא מחוץ למצלמה, יכול לקחת את התמונות שלנו לשלב הבא, ואני אישית מאוהב בדבר הזה. מאוהב. זה סרטון ראשון מתוך 2, שבהם אנחנו הולכים לדבר בעצם על איך אנחנו משתמשים בפלאש לא על המצלמה. בסרטון הבא אני אראה לכם כמה סגנונות שונים כל כך אפשר להשיג בזכות השיטה הזאת, אבל קודם כל אנחנו צריכים בעצם ללמוד איך משתמשים בפלאש לא על המצלמה. אנחנו נדבר בסרטון הזה על ציוד, חייב ציוד בשביל לעשות את הדבר הזה. נדבר על ציוד, נדבר על זוויות הפלשה ועל זוויות שבהם האור שלנו נופל, ככה ניגע בזה בקטנה. נדבר על שכחתי מה נדבר? נדבר על ההפרש בין כמות האור של הפלאש לבין האור הסביבתי, אוקיי? ולמה זה בעצם חשוב לנו. ובסוף הסרטון אני אתן לכם גם טעימה ממה זה בעצם להשתמש בשתי מקורות אור, שתי פלאשים שלו על המצלמה. נגיעה כזאת קטנה שתפתח לכם את הצ'קות ותראה לכם את האופציות שנפתחות בפנינו, ברגע שאנחנו לוקחים את הדבר הזה עוד שלב אחד קדימה. אנחנו נמצאים היום בחדר שלי, כפי שאתם יכולים לראות, כדי להראות לכם שבאמת אנחנו לא צריכים איזשהו סטודיו מפואר ומאובזר ומלא כל כך הרבה דברים כדי להשיג תמונות מאוד מאוד מעניינות. מה שיש לנו פה ברקע זה בעצם רקע שאני הכנתי, שככה ציירתי עליו, צבעתי אותו. זה כיף רצח, תראו כאן. נכון? וזה מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות היום. אז אנחנו נתחיל מהחלק הראשון של הסרטון הזה, ואנחנו נדבר בחלק הזה על ציוד. אז מבחינת ציוד, הטריגר הזה הוא בעצם יחידת תקשורת שיודעת לתקשר בין המצלמה שלנו לבין הפלאש. בדרך כלל אנחנו צריכים שגם הפלאש שלנו יישב על טריגר מסוים. אבל בפלאש הזה ובעוד פלאשים אחרים יש גם טריגר מובנה, שהוא בעצם חוסך לנו עוד יחידה אחת, והטריגר הזה יודע לדבר עם זה. רגע. לא הצלחתי לראות על הכפתור. אז הטריגר הזה יושב פה, ואת הפלאש הזה אנחנו מכניסים פה על החצובת תאורה. דבר חשוב נוסף זה, החצובת תאורה בדרך כלל מגיעה ללא ראש, אוקיי? יש כל מיני סוגים של ראשים, של תופסנים בעצם למצלמה. יש גם סוג כזה ממתכת, לא מפלסטיק, אני לא ממליץ על פלסטיק, אבל מתכת שגם מאוד מאוד נחמד, בדרך כלל הוא קצת יותר זול, אבל אני ממליץ לכם מראש לקנות את זה של בורנס. למה? כי יש בעיקרון שתי סוגים של חיבור לסופטבוקסים, למעצבי אור שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, והסוג הזה בעצם יודע לקבל את שניהם. וככה אם אתם תתקדמו גם קדימה, אז לא תצטרכו עכשיו לקנות את זה ואז לקנות עוד אחד, אוקיי? אז עדיף לכם מראש לקנות את זה, מי שיכול אני ממש ממש ממליץ, וגם הוא מבטח הרבה יותר טוב את הפלאש שלנו, שזה ממש חשוב. אז חצובת תאורה, יש לנו ראש לחצובת תאורה, הפלאש שלנו הולך על הראש. זה כל מה שאנחנו צריכים בעצם כדי להתחיל לצלם עם פלאש לא על המצלמה. מצלמה, טריגר, חצובת תאורה, ראש של החצובה, פלאש, ואני ממליץ לכם מאוד, אנחנו נדבר על סיפה בהמשך, אבל על מעצבי אור, על סופטבוקסים בעצם, שמיד אנחנו נדבר עליהם. עכשיו אני אעביר את המושכות ליובל הצלם שיצלם אותי, ואני הולך להיות יפה ולשתוק. שלום, אני יובל הצלם, באתי לצלם את יובל החתיך. הדבר היחידי שנשאר לנו לדבר עליו, שיובל לא הזכיר, זה בעצם העניין של ההגדרות של המצלמה שלנו. אנחנו יכולים לצלם חופשי, אנחנו רק צריכים לשים לב אם הפלאש שלנו תומך ב-HSS או לא תומך ב-HSS. אם אתם יודעים על מה נדבר או לא יודעים על מה נדבר, תראו בבקשה את הסרטון הקודם שלנו על צילום עם פלאש על המצלמה, מדריך למתחילים. תעשו שם גם לייק וסאבסקרייב, אל תשכחו. ואנחנו פשוט מוכנים לצלם, אז תהיה חתיך. טוב, אז בעצם הדרך שבה אני עובד עם פלאש לא על המצלמה, אני שם לב לשני דברים. אחד, זה העוצמה של הפלאש, כמה הפלאש חזק, אם התמונה שלי בהירה או לא בהירה, אם כן אני אעשה שינויים בהתאם. ודבר השני שהוא לדעתי טיפה יותר חשוב, זה בעצם התאורה שמתקבלת, הזווית נפילה של האור, איך האור נופל על הבן אדם, על המצולם, על יובל החתיך, ועל הרקע, אוקיי? ומה קורה לצללים. עכשיו, בתמונה שצילמנו עכשיו את יובלצ'י, וזה אני גם,
הדבר היחידי שמפריע לי קצת זה הצל שיוצר פה על הרקע שהוא לא כזה משהו, הוא לא כזה מעניין, הוא די מכוער כמו שרמוטניר. סליחה, זה דווקא זה לא ברטפיסי, זה לא יפה לדבר ככה, אבל אני עכשיו אבקש מיובל, יובל, תזיז בבקשה טיפה את הפלאש, שיעבוד טיפה אלינו, שיהיה לנו רקע טיפה יותר יפה ברקע שם, שיהיה צל יותר יפה, יותר מעניין, ותשימו לב לשינוי שעשינו, ושימו לב לאיך זה משפיע על הצילום. חייב. יפה, אני אוהב את הרצינות. שים יד כזה ככה, כזה כאילו שיש לך כזה צל מגניב על הפנים. מגניב. טוב, אז קודם כל, שימו לב להבדל בין בצל שלי, כן? ובתאורה שיש לי על הפנים, בין התמונה ההיא לתמונה הזו, אוקיי? קודם כל, היתרון הברור שיש בלהשתמש בפלאש שהוא לא על המצלמה, זה הצל שנוצר לי על הפנים. צד אחד מואר, צד אחד פחות מואר, נהיה לי טיפה יותר דינמיות, וזה הרבה יותר מחמיא מאשר תאורה שהיא בעצם שטוחה ופחות מחמיאה, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, שימו לב כמה אני בעצם יכול לשחק עם הצל, כמה אופציות נוצרות לי כשאני בא לשחק עם הצל. אוקיי, אתה יכול ללכת. אוקיי, יפה. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה. אני אדליק את האור כשיש לי בחדר. אני רוצה לתת לכם דוגמה שתשימו לב להבדל בין האור הסביבתי, האור שקיים אצלי לחדר, לבין העוצמת תאורה של הפלאש, אוקיי? מה שאנחנו נעשה, אני בעצם יוריד מאוד את העוצמה של הפלאש, אני אשים אותו לעוצמה הכי נמוכה שיש, ואני אעלה את ה-ISO שלי בעצם, ואני אפתח מאוד את התריס. כפי שדיברנו בסרטון הקודם שלנו, פלאש על המצלמה, הפלאש עוזר לנו מאוד להקפיא את התמונה, בזכות ההבזק המהיר של האור שהוא בעצם פוגע, חוזר למצלמה ורושם. אוקיי? עכשיו למה אנחנו מדברים על זה? כי עכשיו יש לי אור מאוד מאוד חזק בחדר ואני רוצה בעצם להתגבר עליו. אז שימו לב, בוא תחזור. יפה, יאללה, תן לי את זה. אתה יכול להיות רציני, כן זה טוב. יפה. תהיה רציני כאילו, אבל גם תזוז כזה תוך כדי שהם ישימו לב כאילו שזה טיפה נמרח, האור הסביבתי. אין בעיה. מעולה. אני מגדיל מאוד את העוצמה של הפלאש, אוקיי? אבל עכשיו אני צריך לפצות את זה, אז אני סוגר את התריס שלי, ואני אסגור טיפה את הצמצם. בואו נראה. אז ראיתם בעצם את ההבדל בתמונות, איך שאחת בעצם כוללת את האור שיש לנו בסביבה, ובגלל זה בעצם התמונה שלנו נמרחת, כי לנו בעצם את הפלאש שהוא לא מספיק חזק כדי להקפיא את הדברים, וברגע ששיחקנו טיפה עם התאורות, אז לגמרי בעצם נפטרנו מכל האור הסביבתי, ובכלל לא ראינו שום צהוב בתמונה שלנו, והכל היה חדוס. עכשיו, הדבר הנוסף שאני רוצה להראות לכם זה בעצם סופטבוקסים, מעצבי אור. אני כן, אני אשמח שתביא. בזמן שיובל החתיך מביא את הסופטבוקס ומרכיב אותו, אני אסביר לכם טיפה על העיקרון שבה בעצם סופטבוקס עובדת. ככל שמקור האור ביחס למצולם יותר גדול, האור יותר רך. עכשיו, מה זאת אומרת ביחס למצולם? קחו לדוגמה את השמש, נכון שהשמש שלנו ממש ענקית, נכון? אבל היא מאוד מאוד רחוקה. בגלל שהיא מאוד מאוד רחוקה, היא לא בדיוק מקור אור גדול, היא נחשבת מקור אור קטנצ'יק, ממש קטן. ולכן האור שהיא עושה הוא אור מאוד מאוד קשה. מה זה אור מאוד מאוד קשה? כפי שראיתם בכל תמונות שצילמנו עד עכשיו, הצל מאוד מאוד ברור, יש קו מאוד מאוד ברור בין האור לבין הצל, והאור שמתקבל הוא בעצם נקרא אור קשה, בזכות בעצם איך שהצל מתנהג, אוקיי? עכשיו, כפי שאתם יכולים לראות, המטריה בעצם בתוכה נמצא הפלאש בעצם הופך ממקור אור קטנצ'יק ליותר גדול, ותראו בדוגמה הבאה איך התאורה תהיה הרבה יותר רכה, יובלצ'יק החתיך. אוקיי, מעולה. עכשיו מה שחשוב לי שתשימו לב פה זה לצל, איך שהצל מתנהג, איך שהצל נהיה הרבה יותר רך, והתאורה היא הרבה יותר מחמיאה על המצולם שאנחנו בעצם מצלמים. אוקיי, שימו לב איך היא בעצם הרבה יותר כזאת נעימה, יותר רכה, מאשר התאורה הקשה שהייתה לנו מקודם, במיוחד שצלמנו את הפלאש שלנו בצד, אוקיי? שימו לב כמה יפה, הרבה יותר נהיה האור, הרבה יותר רך, הרבה יותר מחמיא. שימו לב לגרדיאנט היפה, בעצם למעבר המאוד מאוד יפה ממש המואר בצד ימין לבין הטיפה יותר מוצל בצד שמאל, איך שזה מאוד מאוד מחמיא לתמונה, וכמובן לכמה שזה הרבה יותר מחמיא ליובל החתיך, אוקיי? עכשיו בשביל הקטע האחרון אני רוצה להראות לכם רק
כמה מגניב זה להשתמש ביותר ממקור אור אחד. בעצם לשלב מקור אור נוסף, עוד פלאש או בעצם תאורה אחרת, שיכולים בעצם להוסיף לנו עוד טיפה אור והרבה יותר להוציא גם את הבן אדם החוצה מהרקע, וגם להוסיף הרבה יותר עניין לתמונה, אוקיי? אז טוב, אז קח את הפלאש, תשים אותו בצד של החושך ברגע שאתה מוכן, ותקח את הפלאש שלנו טיפה יותר הצידה ולמטה כמו שהיה בהתחלה, שיהיה טיפה תאורה יותר צידית, ונראה להם את הדוגמה היפה הזאת. כך. תודה. מוכן? תהיה חתיך. מעולה. שימו לב איזה יופי, איך הצד השני פתאום נהיה הרבה יותר מעניין, הרבה יותר סקסי. אפשר לעשות את זה עם הרבה צבעים, וכמובן שזה רק טעימה קטנה למה שאפשר לעשות עם שתי מקורות אור. יאללה, בוא נלך אליהם. נגיד להם תודה. תודה רבה שצפיתם בעוד סרטון שרוצה בהרבה אהבה, ונתראה בסרטון הבא.